המראה שלי משקרת. היא מראה לי איזה ילד, אחד כזה שטוב לו בחיים. כאילו לא זוכרת שעם התיק שלי לבית ספר לא סחבתי איתי רק ספרים. והמסדרונות של המוסד החינוכי הכינו לי כמה שיעורים חשובים. בעיקר המסדרונות, כי בכיתה אני לא הייתי, לא הייתי מאותם תלמידים. כן, אז הייתי מאלה, ומצאו לי פתרון שאין דברים כאלה. קראו לי לשיחה עם אמא, ביקשו מבוגר אחראי. המזל שאמא שלי זאת אמא שלי, ואמא שלי היא לא הסכימה. כשהם הציעו כדור, הם אמרו, זה יפתור פשוט את כל הסיפור. היא אמרה, אני לא מבינה, יש לו ציונים מעולים. הם אמרו, כן, אנחנו בית ספר, לא הכל זה מבחנים. אז כדורים זה הפתרון, יש לו בעיות, הוא חולה. אמרו, לא, לא חולה, את צריכה להבין, הילד שלך, הילד שלך כזה, את יודעת, כזה. אני לא דפוק. אני לא דפוק. אני לא דפוק. אני לא. אני. נכנענו לתרופה, אבל זה לא שינה דבר. אם כבר זה רק החמיר. וכילד הסתובבתי בשכונה שלי, מרחף באוויר. כי זה סמים לכל דבר, ולא הפכתי מאושר, רק הפכתי ליותר שביר. עם תחושות של חרטה, כי באיזושהי צורה יש לי ילדות שאני לא יכול להחזיר. ואמא משקרת! אמא שלי אומרת שאני לא כזה שונה מאחרים. אז אמרתי, אמא, אמא, אני כל כך פאקינג חלק, תגידי איך זה שאין לי חברים. והיא אמרה שזה בסדר, הם לא רואים מעבר ועכשיו קשה להבין. אז פיתחתי חוש הומור שפצע על זה כמו שקר. בוחר לעצמי לאחרים שאני לא דפוק. אני לא דפוק. לא, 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 אני לא דפוק. אני לא דפוק. אני לא דפוק. אני והם קוראים לזה מסגרת, עם ציפייה מסוימת שהיא תתאים את עצמה לכל הציורים. ואם קרה שאיזה ילד מתיישב לו בנוחות, אז הם פשוט דוחפים לו כדורים. והם לא חושבים על השלכות של לראות הרבה רופאים, כי בכל זאת זה כולה ילדים. אבל אם תיקח אדם בריא לראות רופא לית עם תרופות, הוא יחשיב את עצמו מאלה שחולים. ואיך קרה שמחו לי שאני לא בסדר? תגיד לי איך קרה שקניתי, קניתי בזול, אבל יש נחמה. כי מבין כל האנשים אני עדיף להישאר אלכסון. בין קווים ישרים. תודה רבה.